חירות היא חלום דורות שלקראת חג הפסח אנחנו מציינים אלפי שנים. בתחילת ההתממשות שלו ועדיין לא סיימנו. אז חירות בשבילי זה הצליל של המטוסים בשמיים, זה שהטיל של כיפת ברזל יוצא לירת מטרה. חירות בשבילי זה החבר'ה האלה שסוגרים פאנלים, פותחים פאנלים, מתדלקים. הצליל הזה זה צליל של חירות. כל פעולה ופעולה היא תו אחד במנגינה הזאת של החירות. אנחנו תעודת הביטוח שהחירות הזאת תתקיים ונוכל לחיות פה. על פי דרכנו, על פי אמונותינו, על פי החלומות שלנו. חג החירות בפתח, האביב במלוא עוזו. אנחנו יודעים מה האחריות שמוטלת עלינו. אני יודע שיש לנו נבחרת נפלאה, ואני מאחל לנו ששנה הבאה תקדם עוד צעד בדרך לחירות שעליה אנחנו חולמים. אנחנו חזקים, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, אנחנו נכונים להתמודד עם כל אתגר. אז חג שמח לכל אנשי החיל, חג שמח למשפחות. בלעדיכן לא נדע לעשות את כל מה שאנחנו עושים. וחג שמח לכל עם ישראל. חיל אוויר איתכם ומעליכם.